אני רציתי להתחיל בהקדמה קטנה, לא של מנדל מוכר ספרים, אלא שלי, כדי למקם את כולנו במה שקורה ברגע שאנחנו מתחילים לקרוא את הקדמת מנדל מוכר ספרים, כי זה לא מובן מאליו מה שאנחנו מנסים לעשות. זה לא מובן מאליו זה שאנחנו מנסים לקשר בין שתי השפות שאברמוביץ' כתב בהן, גם יידיש וגם עברית. וזה לא מובן מאליו, מכיוון שעד לפני 55 שנים, עד ל-1965, אמרתי קודם, לפני שכולכם באתם, המחקר הספרותי של כתבי מנדלה התנהל בשני ערוצים מקבילים שלא נפגשו. הוא מת ב-1917, אבל עד 1965, זה שהתעניין במנדלה העברי, לא הסתכל אפילו על מנדלה ביידיש. וזה שהתעניין במנדלה ביידיש, והיו רבים שהתעניינו בשתי השפות בנפרד, זה שהתעניין במנדלה ביידיש, אפילו לא הסתכל על מנדלה בעברית. אז אתם יכולים לשאול, נו, אז מה קרה ב-1965? אני יכול להגיד לכם מה קרה, כי איך שאומרים, בדידי הווה עובדה, זה קרה איתי. כאשר פרופסור ורסס, שהיה פרופסור לספרות עברית בחוג לספרות עברית באוניברסיטה העברית, ופרופסור שמרוק, שהיה ראש החוג ליידיש באוניברסיטה העברית, הם ביחד, בתמיכתו של פרופסור סדן, ובתמיכתו של מי שעמד בראש האקדמיה ללשון העברית, פרופסור בן חיים, ייסדו את מפעל מנדלה, שזה היה ב-1964, הם ייסדו אותו, וזה היה מפעל מחקר מטעם המכון למדעי יהדות באוניברסיטה העברית, מפעל יחיד במינו שהחליט להתייחס לאברמוביץ' על יצירתו בשתי השפות והיחס ביניהם, והתוכנית הראשונה, הפרקטית, הייתה להוציא ביבליוגרפיה, רשימה של כל פרסומי מנדלה בדפוס ואברמוביץ' ביידיש ובעברית כאחת. פעם ראשונה, כן? מאז שאברמוביץ' הופיע ומנדלה הופיעו בזירה הספרותית, שמישהו, כן, שמוסד כמו האוניברסיטה העברית, חשב שנגמר העניין של ההפרדה המלאכותית. ואז כבר אמרתי לכם, אני גויסתי מהצד של ספרות יידיש, אז הייתי סטודנט בחוג ליידיש, ותלמיד של ספרות עברית, תלמיד של פרופסור ורסס, גויס מהצד של ספרות עברית, והושיבו את שנינו בחדר, בספרייה הלאומית, בקומה מעל לאולמות הקריאה, על שולחן שעד היום, על חדר עם שולחן שעד היום אני מתגעגע אליו, 5 מטר אורך ואיזה 3 מטר רוחב,
והתחלנו לעבוד כשפרופסור שמרוק ופרופסור ברסס הם המנהלים את הפרויקט של פרסום כל כתבי מנדל מוכר ספרים בשתי השפות, ב12 כרכים, והצעד הראשון, לפרסם כמה שיותר מהר ביבליוגרפיה של כתביו בשתי השפות. ועליי הטילו לפרסם בתוך אותו פרסום ביבליוגרפי רשימה של כל מכתבי מנדלה שאפשר להשיג, שבדפוס וגם בכתב יד, ואכן שנה אחר כך, ב-1965, הופיע מטעם מפעל מנדלה והאוניברסיטה העברית, ובתמיכתו של מפעל הביבליוגרפיה, אנחנו ישבנו באותה קומה, דלת ליד דלת, עם מפעל הביבליוגרפיה. מפעל הביבליוגרפיה היה פרי רוחו של גרשון שולם, של פרופסור גרשון שולם. מפעל הביבליוגרפיה התחיל לרשום כל ספר באות עברית, בעברית כמובן, אבל גם בלדינו וגם ביידיש, עד מהתחלת הדפוס עד 1960. שזה היה מפעל אדיר של כל ספר באות עברית שהופיע עד אז. ובמסגרת הזאת, הביבליוגרפיה של כתבי מנדלה בשתי השפות. וב-1965, לפני 55 שנה, הופיע חוברת בעריכת ורסס ושמרוק, חוברת ביבליוגרפית של רשימת כתבי מנדלה מוכר ספרים ואברמוביץ' בשתי השפות. וזו הייתה הפעם הראשונה שהתחילה התייחסות רצינית של היחס בין שתי השפות של סופר אחד. אפילו נעשו כינוסים ובכנסים של מדעי יהדות, והיו הרצאות של ורסס ושל שמרוק. ומאז לא הרבה השתנה. אתם יכולים לשאול, נו, אז מה קרה? אני אמרתי לכם בפעם שעברה, שאני עבדתי במפעל מנדלה זה 10 שנים, מ-1964 עד 1974. זה היה תקופה של איסוף חומר, ואיסוף דפוסים, איפה שמנדלה הדפיס דברים, ופנייה לחוקרים בחוץ לארץ, שידענו שיש להם כתבי יד, כן, ובקשה לקבל צילומים, עבודה אדירה. אני לא אכנס לסיפורים, כי מחכה לנו הקדמת מנדלה מוכר ספרים, אבל אני אגיד רק אנקדוטה אחת. פרופסור סדן פנה לביבליוגרף בניו יורק, ואמר לו, אנחנו יודעים שאתה ממונה על כתבי יד ביידיש של מנדלה, התוכל לתת לנו צילום בשביל המפעל שהוא מנסה להקיף את כל יצירתו. והאיש סירב. ואז פרופסור סדן בסגנון הבוטה כשהוא רוצה והחריף, כתב לו ככה, למה שלא תהיה כפרה הנותנת חלבה בחייה,
ותהיה דווקא כחזיר הנוטלים ממנו מה שצריכים אחרי מותו. אני חושב שבסוף כן קיבלנו, כי אלה היו כתבי יד בתוך מוסד, כן? ואיכשהו נדמה לי שקיבלנו את כתבי היד האלה. יש לי שאלה. כן. מנדלה תרגם את עצמו לעברית, או כתב יצירות מלכתחילה שהן בעברית? הוא גם תרגם את עצמו וגם כתב יצירות מלכתחילה בעברית. למשל, את הסיפורים הקצרים שהוא פרסם בדפוס ב-1900, הוא תרגם לעברית. וכל היופי זה לראות מה הוא עשה, איך הוא תרגם. ועל זה כל המחקר נעצר. למה הוא נעצר? כי אנשים לא יודעים מספיק יידיש, כן? חוקרי עברית, וחוקרי יידיש לא יודעים מספיק עברית, כן? ומה שפרופסור ורסיס ופרופסור שמרוק הספיקו בחייהם, הם עשו. אבל כל הפרויקט הזה של 12 כרכים נשאר קטוע באיבו. באקדמיה הלאומית ישראלית למדעים, ורסס ושמרוק עוד הספיקו להוציא כרך אחד של מכתבי מנדלה וביאליק, כן? אבל הכרכים הגדולים, הרומנים וכולי, אני זוכר שפרופסור ורסס עבד על הסיפורים הקצרים של מנדלה ביידיש ובעברית. ובמפעל מנדלה הוא היה אומר לי, בוא, תשב על ידי, ואז הוא היה קורא בסיפורים בעברית, מחפש בקונקורדנציה את הפסוקים מתוך המקורות, ומשווה את זה עם הטקסט ביידיש, אבל כמה חוקרים כאלה היה לנו ויש לנו עד היום. זוהי משימה שעוד מחכה לחוקרים. ואני חייב להגיד שאמרתי את זה לאפרים לפני אתמול, שבאיזשהו מקום, איך הייתי אומר ביידיש, es bombelt sich bei mir. יודעים מה זה es bombelt sich? כן? משהו מטלטל כמו איזו חבילה שנעה לי מול העיניים ולא נותנת מנוחה, שאולי פעם נפתח אתר באינטרנט לקידום תרבות יידיש, אבל נקרא לו, איך נקרא לו? יידיש ועברית, תרבות דו-לשונית, בהקשר פוליגלוטי. התרבות היהודית עד למלחמת העולם השנייה באמת הייתה דו-לשונית אצל יהודי אירופה. ויידיש ועברית היה להם תפקידים משלימים אלה לאלה. אבל אי אפשר להתעלם מזה שההקשר של הקשר בין יידיש לעברית היה גם פוליגלוטי. השפות שבהן יהודים חיו מאות בשנים באירופה. אני אתן רק דוגמה כמה שאני התפלאתי. כן, אני לא נולדתי באירופה, אבל היידיש שדיברתי זו הייתה יידיש של יהודי אירופה. וקרא לי כמו איזה רעם ביום בהיר, כאשר השפה שסבתא שלי מדברת, כשהיא התכוונה לפינת רחוב. איך אומרים פינה בסוף הרחוב ביידיש? מישהו יודע? היה לנו את זה. לא היה. רוג.
אז רוג בשבילי זו הייתה מילה ביידיש לגיטימית לגמרי, שהסבתא שלי כשהיינו הולכים, אני כבן 5 והיא ביחד איתי לשוק המקורה היהודי, איזה 400 מטר מהבית, לקנות כל מיני דברים, הרוג זה הפינה. וכמה התפלאתי שנים אחר כך, אולי אפילו כבר באוניברסיטה, כשנודע לי שהמילה רוג זו מילה פולנית. כן? רוג זה פינת רחוב בפולנית, חבל שאנה איננה, היא הייתה מאשרת את זה. כן, נכון, זה גם בצ'כית, זה גם בצ'כית רוך. אותו... זהו. נכון. זהו. אז לא מספיק הקשר בין יידיש לעברית, צריך להיות מודע גם לאלמנטים הסלאביים בתוך השפה, ונבח. אתם פעם חשבתם מאיפה באה המילה נבח? לא. אפרים, נבוך. מה זה? וואו, בתרגום מילולי זה אומר לא אלוהים, אבל אולי זה משהו כזה... אין אלוהים. אין אלוהים, כן. מה קורה בתרבות הסלאבית? אדם שאין לו אלוהים, הוא אדם מסכן. זה הנבח. מדהים, כן? ועד שלא נדע דברים כאלה, אנחנו לא נבין לעומקה את שפת יידיש. טוב, אנחנו חוזרים לטקסט, ובלה בצדק אמרה לי, אם מותר לי לגלות מה שכתבתי, שזה לא פייר שאני נותן לה לקרוא ולא משתף את כולכם. האמת היא שאני רציתי בפעם שעברה להתחיל ברגל ימין עם איזה רצף של קריאה לצורך התרגום. אבל כתבתי לבלה בתשובה שנראה איך נתקדם, וכמובן שאני שיתפתי את כולכם תמיד, ואני מתכוון לעשות זאת בהמשך, אבל רציתי שההתחלה תהיה רצה לצורך תרגום, שתרגישו קצת את הטעם של מנדלה, של ההתחלה. אז אם יש מישהו שמתנדב לקרוא, חוץ מבלה, אני אשמח. אני אקרא. אז תכוונו אותי בבקשה, באיזה עמוד אנחנו עכשיו? זהו. אנחנו גמרנו עם הדוגמאות שמנדלה נותן, כיצד יהודים מתייחסים אלה לאלה, כן? בכל משפט היה מתחיל וי, כן? אז אולי בלה תזכור איפה עדיין בעמוד הראשון, אפרים. כדרך הטבע. כן, אחרי כדרך הטבע. כן. שלא בדרך הטבע. כן. אז מי קורא עכשיו? אני מוכנה. כן. תגידי. אפרים, אתה יכול להגדיל טיפה את הדפוס? כן, אבל זהו, זה כבר יוצא מהגבולות אם אני מגדיל את זה. רגע, כן. ככה זה הכי גדול שאני יכול לעשות. כן, דרך אגב, אני מצטער שאני מנהל חשבונות, מישהו עשה את התרגיל של להעתיק עמוד אחד של עצמו, כדי לבדוק מה הקושי להבין את הכתב? לא. לא, חבל. חבל. זה רק... אני עשיתי 2/3. יופי. 2/3 של העמוד, אבל זה לא היה תרגיל כל כך מועיל, בגלל האיכות הירודה של הטקסט שהיה לפניי. הייתי צריך לבזבז המון זמן בניסיון רק להבין איזה אותיות מולי. חבל. כן. עכשיו, אני מניח, אני גורס קצת אחרת. לדעתי זה היה מועיל, מכיוון שקודם קראנו, ואז יכולת גם לגייס קצת את מה שקראנו, ולנסות לעשות שרזור של מה שאפשר. אנחנו נקדיש היום, אם אתה מסכים, לראות
מה הצלחת לעשות, וזה רק לטובה לדעתי. לנסות לעבור על התרגיל או על חלק ממנו, ולראות איפה הדברים שאפשר להשלים ולתקן. אבל עכשיו נמשיך בקריאה קצת, ואחר כך נקדיש קצת זמן לראות מה עשיתם. כן, אז בלה, רק תוכלי בבקשה להגיד לי, יהודית, נכון את מתנדבת? איזה שורה פה מלמעלה למשל כרגע אנחנו נמצאים? מלמטה 3. אוקיי. שורה מלמטה? רגע. מלמטה 3. בסוף, זהו, ועכשיו תגדיל טיפה אם אתה יכול. אז המלאך הזוהי, נכון זה זה? ארהסט, אוקיי, שנייה. אני יכול לנסות, אבל... הוא נישטור. שנייה. בסדר. לא, אם יהודית תגיד את המשפט, אז תמצאו את זה. ונישנור אויף. תקראו משפט שלם. לא, יש שם באותיות גדולות בדרך הטבע, 3 נקודות. כן. מצאתם? כן, ונישנור אויף. קשה. אז אני מתחילה. ונישנור אויף דר ולט, אויך דורט אפילו אויף ינר ולט, ist bei jeden eingerät, als תקף beim Reinstecken ahin, Fuß, ist der מלאך הדומס, erste שאלה. שיילה, מה שמכם? מה שמכם? את פה. רגע, מה שמכם? את פה. כן. בבקשה, כמה מילים תקראי בחזרה ותנסי לתרגם. ונישנור אויף דרבר. ולא רק בעולם הזה, כן. גם... עכשיו, רגע. כשקראת, יש תיקון אחד קטן. אתם כבר שמעתם ממני שביידיש זה לא רק מה שכתוב, אלא גם האינטונציה היא חלק של המשמעות. את קראת, ונישנור אויף דר ולט. הקריאה הנכונה היא, ונישנור אויף דר ולט. מדוע? מכיוון שאם את קוראת, ונישנור אויף דר ולט, התרגום הוא, ולא רק בעולם. אבל אם את קוראת, כמו שאני אומר שצריך, ונישנור אויף דר ולט, את הופכת את המילה דר מארטיקל, מהידיעה, את הופכת את זה כשאת נותנת אקצנט, ונישנור אויף דר ולט, לדמונסטרטיב אדג'קטיב. נישנור אויף דר ולט, ולא רק בעולם הזה. האקצנט על הדר מדגישה ומכריחה אותנו לתרגם, ולא רק בעולם הזה. אם יש עולם זה, אז יש גם העולם הבא. כן, ונישנור אויף דר ולט. אז אתה היית מוסיף פה בתרגום העולם הזה. ודאי. ולא רק בעולם הזה. אויך דורט, אז אי אפשר להגיד אפילו שם. גם בעולם הבא. אויך דורט. אויך דורט, גם שם. כן. אפילו בעולם ההוא. כן. מוחלט? לא, קודם תגידי את המילה. איז ביידן, אצל יהודים, איינגרט, אני לא בטוחה מה זה. מוחלט? מוסכם? השאלה אם קראת נכון. כתוב איינגרדת? איינגרדת, כן. איינגרט. התרגום של איינגרט, רדן, רדן זה לדבר. הפרפיקס אין, פה התפקיד של הפרפיקס בשינוי המשמעות של רדן הוא לא לוגי פשוט. אין רדן ביידיש זה לדבר אל מישהו על משהו כל כך הרבה, עד שהוא משתכנע
שמה שאומרים לו זה נכון. אויך דורט, גם שם, בעולם ההוא, is eingerät, הייתי אומר מקובל או משוכנעים. כן? משוכנעים? רק רגע. אנה הצטרפה אלינו. מי? אנה, אוקיי. כן, ביטוי אידיומטי, einreden, כשרוצים להגיד שאתה משכנע מישהו שיש לו משהו שאין לו, אבל אתה משכנע אותו, אומרים, einreden a Kind in Bauch. לדבר למישהו הרבה עד שהוא משתכנע שיש לו ילד בבטן. יש גם ביטוי שאבא שלי היה משתמש בו, einreden ist Ärger wie Kränk. נכון, einreden ist משהו שאדם משתכנע שהוא מבין ויודע, אבל זה לא נכון, ist Ärger wie Kränk, זה יותר גרוע מאשר מחלה. זאת אומרת, אבא שלך אולי היה במדעי הטבע? לא. הוא קיבט עובדות. אם הוא השתמש בביטוי הזה, הוא אמר, אתה לא מאמין בדברים שאתה לא יכול להוכיח. einreden ist איזה מין השתכנעות ללא ביסוס, יותר גרוע ממחלה. זה ביטוי, מאיפה אבא שלך? איפה נולד? לודג'. בלודג'. כן. בוודג'. וודג'. כן. טוב. אנה, אנחנו שורה שביעית מלמטה, את מצאת אותנו? כן, יש לי פרובלם עם updated זום. אני לא ידעתי ש-updated. I couldn't, entrance. כן, אבל עכשיו בסדר. כן, אין בעיה. בסדר, עכשיו בסדר, תודה. ואת מוצאת את המילים. כן. כן, כמה דקות עד שהוא עושה update, הזום. גם אצלי זה קרה. אוקיי. יהודית קוראת, נכון? כן. אוקיי, אז אתה... תתחילי מההתחלה. שנייה, אני אנסה עוד קצת להגדיל, רגע. אני לא כך מצליח, כי זה גולש מהגבולות של הדף. אני מצאתי את הטקסט, אני אשלח לך, אפרים, יותר ברור. אם יש טקסט אחר... מצאתי את הטקסט ביידיש בוק סנטר. הבנתי. כן, אבל קצת נוסח מ-26. לא, אותו דבר, עד עכשיו זה אותו דבר. באמת? כן. כי שאלתי אותך, אמרת שזה כתיב ישן. קצת שונה, כן. לא, כי לא השמעתי את זה, לא הייתה לי יכולת לקרוא את הדבר הזה. הוא מאוד מטושטש. טוב. תתחילי מה שכבר תרגמת, ואז נמשיך הלאה. בסדר, אני עכשיו איבדתי את זה. נישט נור, אויף, אחרי בדרך הטבע, נכון? כן, בדרך הטבע. נישט נור אויף דר ולט, נור אפילו אויך דורט אויף ינר ולט, is bei jeden eingerät, אז תכף בהם הריינסטקן, ההין הפוס, is the מלאך הדומז, ersten שאלה. erste שאלה. שאלה, אוי, זה משפט ארוך. לא רק... לא, זה מספיק עד פה. כן, אני מתרגמת. לא, אז לא רק שם, בעולם ההוא. בעולם ההוא, אויף ינר ולט. כן. כן. יהודים מיד משתכנעים, לא, משתכנעים... מקובל, לא, דיינגרט מקובל לחשוב. מקובל לחשוב, שברגע שתוקעים רגל, נכון. אני לא יודעת מה זה מלאך הדומה. המלאך הדומה, יש הרי אנגליאולוגיה יהודית, ובמיתוסים של המוות, המלאך הדומה, במיתוס של מה שקורה אחרי החיים,
המלאך הדומה הוא זה שלוקח לפני שהמת מגיע או לגן עדן או לגיהינום, המלאך הדומה נותן מכות, כן, למת על הדברים הטובים שהוא לא עשה, כן? המלאך הדומה הוא מעין ויג'ילנט, מעין שוטר, כן? שמנסה לטהר על ידי עונשים, כן? לפני שיש החלטה לאן תלך אותה נשמה, כן? לגיהינום או לגן עדן. אז משוכנעים שברגע שתוקעים שם רגל, מלאך הדומה שואל מיד את השאלה. מה שמכם? מה שמכם, רב קרוב? רב קורף. רב קורף. טוב, אנחנו שוב מגיעים בסיבוב שני להתחלת הקדמת מנדלה מוכר ספרים. הרי אני אתמול חשבתי, למה מנדלה מתחיל את כל ההקדמה שלו במילים מה שמכם? והתשובה שנתתי לעצמי, כן? הרי הוא מציג את עצמו. זה מנדלה מוכר ספרים שמציג את עצמו בפני הקורא. ואז הוא חושב איך אני אציג את עצמי, ואומר לעצמו, אני אציג את עצמי כמו שיהודים מציגים עצמם בפני יהודים אחרים. הרי הוא כותב בשביל יהודים, לא בשביל גויים. זה לא בשבי זינגר, כן? הוא כותב בשביל יהודים. ולכן הוא מתחיל באחת התכונות היהודיות, כפי שכבר ראינו, הכי מאפיינות את היחס בין שני יהודים שלא מכירים אלה את אלה. עכשיו, אברמוביץ', שהוא מנדלה מוכר ספרים, לא יכול להתגבר על הגניוס של עצמו. אמרנו בפעם שעברה ששלום יעקב אברמוביץ' היה משכיל, כל חייו, שהוא התחיל לכתוב ביידיש לא כדי להאדיר ולהלל את הלאומיות היהודית ואת השפה ביידיש, אלא הוא התחיל לכתוב ביידיש כדי להגיע כמשכיל עם הרפורמות שלו לקהל הרחב, שהשפה שהוא ידע הכי טוב זה יידיש. ואני טוען שמה שיהודית קרא עכשיו, ומה שאנחנו השקענו זמן במילה, מה זה היה? איינרדניש? איינגרט. איינגרט. ואני ניסיתי להסביר, כן, שמקובל לחשוב. מקובל לחשוב זה לא אומר שזה נכון. ואברמוביץ' הוא משכיל. אז הוא אומר ככה, בסדר, אצל היהודים יש עולם הזה ויש עולם הבא, שגם זה בספק בשביל משכיל, אבל יותר מזה, בעולם הבא, אנשים חושבים, יש להם איזו השתכנעות ללא ביסוס, שמה? כן? שיש מלאך הדומה, שכל אותה המיתולוגיה אכן מתרחשת אחרי המוות, כן? אני לא בטוח שאברמוביץ' בכלל חשב שיש משהו אחרי המוות. אתם ראיתם פעם במוזיאון אחת התמונות של גויה, הצייר, אני חושב שהוא היה ספרדי, כן. שהוא מצייר סרקופג, ארגז מתים, וממנו יוצא סקלט שמסתכל ישר בפנים של המבקרים במוזיאון, רגל אחת בתוך ארון המתים, הרגל השנייה בתהליך של יציאה מארון המתים, וכתובה מילה אחת, ניינטה, כלום.
זאת אומרת, בעולם הבא אין כלום, אין עולם הבא. יכול להיות שאברמוביץ' כאן, בהומור החריף שלו, רומז, כן, שהוא לא מאמין. אבל אלה שמאמינים בעולם הבא, אז מאמינים שמלאך אדום שואל אותך, מה שמכם? מה שאברמוביץ' עושה כאן, הוא עושה וריאציה על השאלה מה שמכם. קודם, איך יהודים, כשנפגשים פעם ראשונה, שואלים זה את זה, מה שמכם? ואחר כך, איך זה במיתולוגיה היהודית בעולם הבא. וייטר, יהודית. רגע, מתי קוראים לבן אדם רב קורב? מתי קוראים לבן אדם מה? רב קורב. כן, מתי קוראים לבן אדם רב קורב? גם זה מין, הייתי אומר, לא הייתי אומר ניסוח סאטירי, אבל ניסוח אירוני, כן? אני לא מכיר אותך, ואתה מתייחס אליי כאילו אתה נשברת שלי, חבר הכי קרוב, אז אני קורא לך רב קורב כדי להבליט עד כמה שאתה לא קרוב, כן? זאת אומרת, כשאת שואלת מתי קוראים, אז אני מבין שאת שואלת מה זה עושה בסגנון של אברמוביץ' כאן. ואיך מתרגמים? זה אירוניה, כן. חיים שלי, נו מה, חיים שלי, נשמה. לא עד כדי כך, לא עד כדי כך. כי קרוב, הקורב, איננה אינטימיות של קבוצה ראשונית. זה לא מישהו מהמשפחה הקרובה. קרוב יכול להיות, יש הווייטר קורב, כן? המילה קורב יותר מתחרזת או באה ביחד עם הווייטר קורב, עם קרוב רחוק. כן. טוב, אני אמשיך? כן, המשפט הבא. der Malach, das hat sich gerangelt mit Jakob mit Jakob Avinu, אפילו hat nicht משנה gewesen von dem Seder Olam und ihm bald tak erfragt getun, wie heißt. wie heißt. עד פה. המלאך, כן. אפילו זה שגרנגלט הסתובב? לא. זיכרנגלן, איך קוראים למאבקי... שנלחם ביעקב אבינו. בדיוק. כן, שנאבק ביעקב אבינו. נכון, במעבר יבוק. מה השם עצם של גרנגל? לא, שם הפועל זיכרנגלן. אם תחשבו על האנגלית שאתם יודעים, to wrangle, נדמה לי שזה גם כלהיאבק. נכון? כן. עכשיו, אברמוביץ', כמו שאמרתי לכם בפעם שעברה, לא רק שהוא היה מנהל תלמוד תורה באודסה, אלא הוא ידע יפה את התנ"ך, אולי אפילו בעל פה, אז על דרך האסוציאציה, אם כבר מדברים על העולם הבא ועל מיתוסים, אז הוא נזכר במאבק של יעקב אבינו עם המלאך, שם במעבר יבוק, שדרך אגב, יש בספרות היהודית ספרים על מה שקורה אחרי המוות, ויש ספר שנקרא מעבר יבוק. כן? אוקיי. המלאך שנאבק ביעקב אבינו, אפילו שלא אכפת היה לו... תגידי ביידיש מה כתוב? עוד נישט משנה גוון, או לא שינה? עוד נישט משנה גוון, הוא לא שינה. הוא לא שינה את סדר העולם. נכון, זאת אומרת, גם במיתולוגיה היהודית, המלאך מדבר כמו יהודים חיים.
גם המיתולוגיה היהודית היא מיתולוגיה יהודית, כן? גם שם שואלים. לא שינה סדרי עולם. נכון. וגם אותו, תכף ומיד, שאל מה שמו. אוקיי, יש שאלות? הוא שואל מה שמו. כן, יש שאלות עד עכשיו? אם אין, אז את יכולה להמשיך. אני מעדיפה שמישהו אחר ימשיך, כי הגרון שלי כבר צרוד. בסדר גמור. יש מתנדב? אם אין מתנדב, אל תדאגו. בלה היא מספיק נימוסית שהיא תסכים, אבל בכל זאת. אז אני יכול משפט או שניים, אני קצת קשה לראות פה, אבל אני אנסה. אז המלאך איזזוי, היינט פשיטה שונה זינדיקר מנש, הבשר ודם. אז המלאך הוא כזה... חיים, לאט, כן? אז המלאך איזזוי. המלאך הוא כזה. מה זה כזה? מה הפירוש? כזה כמו שעכשיו הוא יתאר אותו. כזה, לא כמו שהוא יתאר אותו, אלא כמו שהוא תיאר אותו קודם. אז המלאך איזזוי, אני מנסה להחזיק אתכם צמודים לטקסט. אם מלאך הוא כזה, בצורה כזאת, מה בצורה כזאת? שהוא... לא משנה סדרי עולם. לא משנה סדרי עולם. נכון, ושואל, כמו אצל החיים, מה שמכם, כן, מה שמך, הלאה. ההיינט, הפשיטה... היינט, רבותיי, ההיינט הזה הוא מאוד מאוד, איך להגיד, חשוב. מה זה היינט ביידיש? היום. כן, אבל פה לא. זאת אומרת, היינט זה היום, אבל מה התפקיד של המילה הזאת? יש לה תפקוד ביחד עם המשמעות היום, הייתי מתרגם אותה אחרת. אני יודע שזה לא קל, כי ככה למדו גמרא. תכף, משהו כזה אולי. נכון, ארגו. כן? אם מלאך מתנהל כמו יהודים בעולם הזה, ארגו על כן, כן? אוקיי, היינט, פשיטה שוין, הזינדיקר מנש, הבשר ודם. כן, כן. על כן, גם יתנהג באותה הצורה, הפשיטה שוין, הוא פשוט או כפשוטו, כפשוטו כבר, שוין, לא בדיוק, כפשוטו, כבר אדם עשוי מחול, זינדיקר מנש, בשר ודם. לא, זה לא זמד. זינדיקר. זה חטא, אדם חוטא. חוטא, נכון. זאת אומרת, כאן מנדלה כל הזמן מסובב אותנו עם פלפולציה תלמודית. הוא אומר, אם הלך ככה, אחרי שהוא ביסס שהמלאך לא שינה, נו, אז ודאי שמה שמכם, מה שאני התחלתי את ההקדמה שלי לשאול אתכם, או להגיד איך יהודים שואלים, אז ודאי שאדם חוטא, אדם בעולם הזה, יתנהג באותה הצורה. עוד משפט. אוקיי. Ich weiß sehr gut, als bei mein ersten Herausforderung in der jüdischen Literatur, wie heißt mir es? לא, עד פה. אוקיי. הוא אומר, עכשיו מנדלה פעם ראשונה פונה לקורא. Ich weiß sehr gut. תרגום. כן, אני יודע טוב מאוד, אז bei mein ersten Herausforderung, הרויספור. בהוצאה ראשונה? בהופעה הראשונה שלי עם ירידיש ליטרטור? ביציאה בנסיעה הראשונה שלי. בספרות היידית. נכון. עכשיו הוא כבר לא אומר כמו בכותרת,
שאני יוצא בעולם, אלא אני יוצא פעם ראשונה בספרות יידיש כמחבר. In der jüdischen Literatur. Wie heißt man es mit meinen Messias? כן. מה זה אבי הייסטמנס מתמיינד מייסס? כמו שזה, מה שנקרא עם הסיפורים שלי. זאת אומרת, הוא לא ממעיט מן הערך של ספרות יידיש, הוא לא אומר אבי הייסטמנס של ליטרטור, אלא הוא מצטנע. הוא אומר, אני יוצא פעם ראשונה בספרות יידיש, איך קוראים לזה? הוא מהסס מכל הסיפורים שלו, סיפורים, ולעצמו סופר, כן? וייסמנס, איך קוראים לזה? יש פה איזה היסוס של חוסר, אולי ביטחון, הרי הוא אף פעם לא מופיע. אולי זה קצת אירוניה כזאת? כלומר, שהוא מצטנע בצחוק? תמיד, כן. תמיד אפשר גם לפרש את זה כאירוניה, כן. עכשיו, למה? למה כאירוניה? מכיוון שפה יש לנו, לפי הפירוש שלך, שהוא בהחלט לגיטימי, אנחנו עולים על איזו תכונה יהודית של אברמוביץ', שהוא משליך אותה על יהודים. אדם אומר משהו, והוא מחכה לתגובה של הזולת. לפי התגובה של הזולת, הוא ידע איך להמשיך. מכיוון שאם הוא יראה שהזולת לא מבין אותו, אז אין טעם שהוא ימשיך לדבר באותה רמה. הוא צריך להתאים את הרמה שלו למה שהזולת מוכן לקבל או מסוגל לקבל. זאת אומרת, יש פה איזו הדדיות שאברמוביץ' כאילו מגשש איך הקורא שלו יבין מה שהוא מציע לו. עוד משפט. אוקיי, זהו, פה יש פסיק, אז אני אקרא מההתחלה ואני אמשיך. בדיוק. Ich weiß sehr gut, als bei meinem ersten Herausforderung in der jüdischen Literatur, wie heißt man es mit meinen Messias, wird gewiss dem Olams erste Scheile sein, Meischel Eulems. Dem Eulems. Wird gewiss die erste wird gewiss dem Eulems erste Scheile sein. Scheile sein. עד פה. wird gewiss תהיה מפורס... Ich weiß, רגע, הוא אומר, ich weiß זה ירגות? כן, אבל נכון, wird gewiss, תיוודע, כן, כלומר... לא, קודם, ich weiß זה ירגות תתרגם. נכון, אז הוא אמר, אני יודע טוב מאוד, מה הוא יודע? שבהופעה הראשונה שלי בספרות היידיש, כן. איך קוראים לזה הסיפורים שלי שאני מספר לכם? כן. wird gewiss dem Olems תיוודע... wird gewiss dem Eulems erste Frage. מה זה אוילם פה? עולם. לא. קהל. קהל. ביידיש המילה אוילם יש לה שתי משמעויות. העולם, אבל גם לגבי כל יחיד, כל הקהל שמולו זה העולם. אז דר אוילם, למשל, יש ביטוי פתגם ביידיש, ווס קלנר דר אוילם, אלץ גרסר די שמחה. כמה שהקהל יותר קטן, כך השמחה יותר גדולה. אוילם במובן של קהל. כמובן שזה נגזר מהמילה עולם. בשביל היחיד, כל היתר זה העולם. ואז השאלה הראשונה של הקהל, כן. והשאלה הראשונה של הקהל תהיה מה שמכם דוד? פטר. כתוב פטר?
כן, זה דוד? או דוד. פטר. כן, פטר זה דוד. אז הוא עדיין, אברמוביץ' לא נרגע עם העסק של מה שמכם, אז הוא אומר, אני יודע יפה מאוד, כן? שאני בא לראשונה לספרות יידיש, עם איך קוראים לזה הסיפורים שלו, אף אחד לא יודע עליהם, אז כן. הקהל, השאלה הראשונה, הם ישאלו אותי מה שמכם. מה דוד. שמכם? דוד. וזה דוד, זה ברור שזה אירוניה. יותר רחוק מקורץ, כן? כאן אנחנו מקבלים אישור, כן? שהקהל, יש לו מרחק, לא מכירים אותו, אז הם ישאלו אותו. אז מנדל מוכר ספרים מכין בעמוד הראשון את הקרקע, כדי להציג את עצמו אחר כך עם פרטים קונקרטיים, להסביר מי הוא באמת. אגב, מעניין, הוא הרי אומר פה מה שמכם ברבים, נכון? כאילו מתוך, כאילו כבוד או משהו כן. כזה. אבל ודאי, כנראה, ודאי. אבל זה כנראה מה שזה מגוחך, כנראה שוב זה סאטירה ולא אירוניה ולא אמיתי. לא, לא, לא. בשיעור שלא היית, בפעם שעברה, אני ניסיתי להסביר שאפילו אליי, יהודי מהאזורים הדתיים בירושלים, אשר קולה, שהוא היה במשך 30 שנה המדפיס של ספריי, יהודי שומר מצוות, הוא היה פונה אליי, מה אתם חושבים? לא, זה נכון, אבל כשכותבים מה שמכם פטר, זה ניגוד. פטר זה דוד, זה קצת מזלזל. זה נכון, זה נכון. אברמוביץ' משחק פה כל הזמן, מצד אחד, מנדלה העממי כאילו, והקהל שלו, ומצד שני, אברמוביץ' המשכיל, שמחזיק את המתח הזה, כן, בין ריחוק וקירוב. אני חייב להגיד לכם, שבזיכרונות על מנדלה מוכר ספרים, נכתבו הרבה זיכרונות, אנשים שהכירו אותו וכולי. אני כרגע קראתי הרבה זיכרונות בזמנו, לפני 50 שנה, אבל אני זוכר שבאחד הזיכרונות, מישהו שהכיר אותו, מתאר את אברמוביץ' מתהלך בתלמוד התורה, איפה שהוא היה מנהל, החדר ההנהלה שלו, זה היה חדר עמוק, חדר גדול, והוא ישב בסוף החדר על שולחן כתיבה, וכשהוא היה רוצה להכין את עצמו לכתוב סיפור ביידיש, אז בזיכרונות מספרים שהוא היה מתהלך אנה ואנה, מפה לשם, משם לפה, כן? ואומר, נו יידלה, ווזוקסטה, והיה מנסה להעלות בזיכרונו כיצד יהודים פשוטים מדברים. עכשיו, אתם יכולים לשאול, מאיפה הוא יכול להעלות את הדיבור של יהודים פשוטים. להגיד את זה בקיצור, כי זה ארוך, אבל בביוגרפיה שלו, הייתה לו נסיעה, אני לא יודע אם זה היה שבועות רבים או חודשים רבים, מקפוליה, איפה שהוא נולד בצפון בליטא, ועד לאודסה בדרום, הוא נסע בעגלות עם יהודים פשוטים, עם כאלה שלא היו הכי ישרים, עם נוודים יהודים, והוא שמע את דיבוריהם, וסופר רגיש שקולט לא שוכח את הדברים האלה, כן? ובספר הקפצנים בעברית, או פישקדר קרומר ביידיש, הוא מתאר את הנוודים האלה שאיתם הוא בילה ימים שלמים ושבועות, כן? והוא משחזר את הדיבור שלהם. עוד משפט. אני רוצה להעיר שגם בסדרה הנפלאה שטיסל, כן. הוא שואל מה שמכם. זה מעניין, אני ראיתי את הסרט אבל לא זכרתי את זה. כן, כן. זאת אומרת, אברמוביץ'
משתמש באלמנטים תרבותיים של התרבות ושל השפה, הוא לא ממציא. הוא לא ממציא, אבל הוא משחק עם זה. רציתי לשאול, אני עכשיו מציג את מה שיהודית שלחה לי, אתם רואים עכשיו יותר כן, טוב? אבל כתבתי לך שבמשפט, בדיוק במקום שבו הפסקתי לקרוא, היה הבדל. היה פעם ראשונה שהיה הבדל. תראו, האמת שאני מעדיף ללכת לפי הנוסח ששלחתי לכם מ-1906, מפני שזה הנוסח הבדוק. ולא הייתי רוצה שניכנס להשפעות. זה יסיט אותנו קצת מדרך הישר. מישהו שרוצה להיעזר בזה, כן, אז נשלח במייל. יכול במקביל להסתכל. אז אני חוזר. אפרים, יש לך כוח לעוד משפט? כן, כן, בטח. אני חזרתי לפה. מנדלה הייסיך. מנדלה קוראים לי. אז, מה זה? הזוי רבותיי, הזוי רבויסאי. הזוי רבויסאי, Hotman mir annomen gegeben noch meinem an Älterseiden von der Mameszeit. אוקיי, ממסצד. נכון. עד פה. כך, רבותיי, נתנו לי שם האלטרזיידן, הסבים שלי מצד אמא שלי. סבא רבא. סבא רבא, כן. אלטרזיידן, סבא רבא von der ממסצד. מצד האמא שלי. רב מנדלה מוסקבר, זיכרונו לברכה. רב מנדלה מוסקבר. זאת אומרת, באותה התקופה, הרי מנדלה אברמוביץ' נולד ב-1836 לפי גרסה אחת, אז תארו לעצמכם שהסבא רבא שלו ודאי נולד במאה ה-18, ובמאה ה-18 לא היו אפילו שמות משפחה, ולכן לסבא רבא שלו קראו לו על פי השם הפרטי והעיר אולי שממנה הוא בא. אבל זה מוזר, מוסקבר הרי זה היה מחוץ לתחום המושב, לא היו שם יהודים. כן, אבל לא, אבל היה מה שקראו ברוסית פרווז'יטלסטבו, זאת אומרת, כן, נכון? רשות ישיבה בתחום המושב לאנשים נחוצים לכלכלה הרוסית. נכון. אז יכול להיות שהוא היה אחד. כן. אוקיי. עוד מישהו רוצה לנסות את כוחו? אנחנו פה שורה רביעית מלמעלה, מתחיל ממוסקבר. מי שרוצה. אפרים, תחום המושב, לפי ויקיפדיה, התחיל ב-1791. אז זה אומר שהוא היה לפני... קצת לפני כן. אולי זה היה לפני הכיבוש הרוסי של פולין, ולפני שהחילו את תחום המושב. הוא סבא רבא של מישהו שנולד. נכון, יכול להיות מעניין. אוקיי. אוקיי. שלי, אתה רוצה? יחיל, אני חייב להודות באמת, אני איבדתי מגע פה. אין לי את הכלים מבחינת אוצר מילים, שאני אפילו יכול לנסות לתרגם. זה מעל הרמה שלי, זאת האמת. כן. ואני לא יכול להכחיש שהקושי בלראות את האותיות ממש מטריד אותי, כי אני מתקשה אפילו להבין את האותיות במילה, וזה באמת מסית אותי מהמטרה. אני בעד גישה שאתה זורק מישהו למים העמוקים, זה בסדר. אבל פה כנראה שהמים פשוט קצת עמוקים מדי. תנסה להיעזר במה שיהודית מצאה. שלחתי לך את זה עכשיו בהודעה פרטית. זהו. אז תנסה להיעזר בזה. קודם כל תתעזר בסבלנות. אתה לא יכול out of the blue מיד להבין את הכל. זה שזה מעל הרמה שלך, זה מעל הרמה של כולנו בזמנו. אל תתייאש מזה. אני חושב שעם קצת סבלנות תרגיש קצת יותר טוב עם עבור הזמן, והזמן זה עוד כמה שיעורים
ומה שעבדת או ניסית, אני הייתי מייעץ שהתרגיל שעשית להיום, תנסה להיעזר במה שיהודית שלחה לך, ולתקן את זה על פי זה, ואז אולי בשיעור הבא אנחנו נעבור את זה ביחד. אם אתה תקרא שם, שלי בעמוד 109, במה שהיא שלחה, זה עמוד 109. אני עוד לא רואה את מה שהיא שלחה, כי אני צריך לצאת לא, זה בהודעות. תראה, יש לך הודעה. למטה בזום יש לך הודעה. צ'אט. איפה? רגע, יש לי... למטה יש צ'אט, שלי. כן, כן. תפתח את הצ'אט, יש מין בוקס כזה. הקלקתי על זה, אבל הוא לא... כן, על הוורק וכולי. נכון, עמוד 109, עד כמה שאני מבין. אוי, זה חושף את החולשות שלי בהפעלת הדברים האלה, אני לא מגיע... רגע. פנתן, איך אני מגדיר? למטה בצד ימין יש לך פלוס. למטה בצד ימין יש פלוס. אני רואה את אוקיי, ראיתי את הפלוס, אבל... טוב, אני באמת מצטער שאני מבזבז את הזמן של... לא, אתה לא מבזבז, זה חלק מהשיעור. רגע, אני רואה מספרי עמודים, 23, 4... אז יש לך חיצים, תעשה פליפ לפט או פליפ רייט, אני כבר לא זוכרת. רגע, אני אמור להיות, את זוכרת באיזה עמוד אני אמור למצוא אותנו? 19. 21? 19. אבל של ה-PDF הזה זה 109. של ה-PDF... 109. כן. אני לא... מה שמכם, אתה רואה? של ה-PDF הזה זה 109, של PDF. אני... מביך. אצלי זה עמוד 110 מתוך 256. 110, 109, כן. זה מתחיל מ-109, כן. רגע, 100 ו... למטה, בשורה למטה. הזוי רבוסי, הוטמן מיכה נומן... בדיוק. יופי. בדיוק. העצה שלי, לשיעור הבא, ליום רביעי קבענו, כן? תעבור בבית עד כמה שאפשר על מה שעשית עם הטקסט היותר ברור, ואני בטוח שתרגיש יותר טוב. אגב, אפשר להעיר הערה רק? שלי, תרשה לי? מה שמעניין, שבאמת בהדפסה שמיידיש בוק סנטר, כנראה זה כתיב אידי ממש ישן, למשל, כתוב פה, מה שמכם, דוס איז די ארשטה שאלה, די כתוב ד' י' א'. ממש כנראה כתיב ישן מאוד. מאוד ישן, וממנו אני רוצה לברוח, מכיוון שחשבתי שאחרי 12 שיעורים של אורתוגרפיה, כדאי להתחיל לקרוא טקסטים שכתובים נכון, כדי לסלק אחת הבעיות שמפריעות להריצה בטקסט. אגב, גם וי כתוב פה, וי בלד, וי כתוב גם, ו' י' א' וכן הלאה, אבל בסדר. נכון. זה כתיב ללא ספק. אתה רוצה שאני אנסה מהקטע שמתחיל מנדלי הייסיך? כן, לא כתוב הייס, כתוב הייס. הייס, אוקיי. מנדלי הייסיך, azoi Rabbi sei hotmen mich annommen gegeben meinem ein älter Seiden von der Mames Zad, Rav Mendele Moskwer, Zichrono Livrocha. Moskwer hat in seiner Zeiten, Zeiten? Seine Zeiten, מוסקבה in seine Zeiten. זה לא עוזר לי עם הפתח, אבל לא משנה. זיינה צייטן או זיינה צייטן? זיינה. אוקיי, אין לו את ההעברות האלה של הפתח. אוקיי, זיינה צייטן,
גהייסן, אתה קורא מהדפוס או ממה ש... לא, אני קורא מהזה של יהודית, אני התייאשתי מהדפוס. אוקיי. Seine Zeiten geheißen der River. גהייסוס, Der River, דריבר, כן. או der Riber, דריבר, כן. או der Riber, סליחה, דריבר, כן. der Riber, weil is המול, וייל אריזה מול, אתה מבין, אין לי את הסימנים כדי לא, לא. להבדיל בין בשביל זה אני שלחתי לכם נוסח עם הסימנים. לא, אני מבין, וייל, אבל הנוסח לא קריא. אוקיי. אוקיי, weil is המול גוורן כן. in Moskwe, oh boy, ein zu handeln. einzuhandeln, einzuhandeln. זה חייב להיות מילה נחמדה, אין לי מושג מה זה אומר. חוץ מזה שיש לי קצת ידע מה זה לא, תשמע, אתה חייב להפסיק להתאבל על מה שאתה לא יודע. אתה צריך להיות שמח מכל מילה שאתה לא יודע, לעשות מזה חגיגה של לימוד. אז זה יעזור לך. תשמע, אם אני יכול להצחיק קצת זה גם משהו. רגע, אני חשבתי שאני מצחיק. יש לך מתחרים. אתה מתחרה איתי בהצחקה. לא, זה אין zu handeln dort russische Scheure. עד פה. פה, אפרים, יש לך תשובה למה קראו לו... מוסקבר. מוסקבה. כן. טוב, עכשיו תתחיל לקרוא 2-3 מילים עוד פעם מההתחלה, ולנסות לתרגם, ואם לא נעזור לך. טוב, כן. פשוט, אז מאיפה להתחיל? מהזיכרונו לברכה? אחרי מוסקבר. אבל יש לי את השורה הראשונה בדף זיכרונו לברכה. מוסקבר הוט אין זיינה צייטן, זהו? כן. כן, אבל עוד מילה, הוטר אין זיינה צייטן, עוד מילה. גהייסן דה ריבר. לא, גהייסן, עד פה. מוסקבר הוט אין זיינה צייטן גהייסן. תנסה לנחש מה הפירוש. אתה יודע מה? בוא ננסה לבנות את זה כמשפט תקין רגיל. In seine Zeiten hat geheißen Moskwer. צייטן זה זמנים, לא? נכון, ומה זה זיינה? שלו. עכשיו, העין במילה זיינה סימן לרבים. בזמנים שלו, מוסקבר, סליחה, אין זיינה צייטן, בזמנים שלו, כאשר אותו סבא רבא היה חי, אז היה לו שם אחר, היו קוראים לו דריבר. לא, אתה, את הדריבר, אתה עוזב, אנחנו עצרנו מילה לפני. אין זיינה צייטן, בזמנים שלו, בזמנים שלו, מוסקבר הוטר גהייסן. מוסקבר היה ידוע, או היו קוראים לו. היו קוראים לו מוסקבר. עכשיו, תמשיך את המשפט הבא. דריבר... יש דריבר ואז פסיק, בטקסט שמולי. דריבר פסיק. זה אומר לך שאתה צריך לעצור, להגיד דריבר ולעצור. על כן, דריבר, מה זה דריבר? דריבר זה קונטרקציה של איבר דר, או איבר דם. בגין זאת, בגלל זה, לכן, כן? דריבר, פסיק, תקרא עוד משפט.
Weil or veil? Weil is amol גוון. given in Moskve. מוסקבה. Moskve. עד פה, תרגום. וייל איז אמול גוון אין מוסקבה. מה זה וייל? כי. משום ש... משום ש... את המילה וייל פעם שאלו אותי מה זה וייל, ואמרנו שזה מילה שמקשרת בין שני משפטים. המשפט הראשון קראו לו מוסקבר, וייל, מפני ש... ועכשיו מסבירים. הוא היה... אמול זה פעם, כן? נכון, כי הוא פעם היה... הוא היה in מוסקבה. הוא היה במוסקבה. הוא היה במוסקבה, ואז... אפילו, רגע. אז הפועל. הוא אפילו לא נולד במוסקבה, הוא אפילו לא גר במוסקבה. נכון. פעם אחת הוא היה במוסקבה. עכשיו, למה כשאדם בא לעיר גדולה כמו מוסקבה, פעם ראשונה בחיים שלו, הוא מקבל את זה כשם משפחה? כנראה, כמו שאפרים אמר, מכיוון שיהודים בדרך כלל לא נתנו להם להיות במוסקבה. זה היה מאורע כל כך יוצא דופן בביוגרפיה של הסבא רבא, שזה נשאר כשם משפחתו לכל החיים. הבנתי. אוקיי. עכשיו השאלה זה מה זה איינצוהנדלן? אז בוא תחתוך את המילה כמו תולעת לשני חלקים. הנדלן זה חלק אחד. מה זה הנדלן? איך אומרים? הנדלן, אני יודע, הוא היה מסתדר, הוא היה מתמרן. לסחור. הנדלן זה לסחור, לעשות מסחר. הנדל זה מסחר. הוא היה... ein zu handeln, יש לנו אפילו 3 חלקים. ein handeln, הצו זה תוספת שלא משנה הרבה. ein handeln, לרכוש, לקנות, לסחור, כן, ולקנות, שיהיה לך. אז היתר זה קל, אז הוא היה בעצם קונה שם דורט, שם, נכון. רוסיה סחוירה זה סחורה מרוסית. כן, אני חושב שזה לא מעל הרמה שלך, זה בדיוק ברמה שלך. הלאה? תשמע, זה מרגיש כמו לעקור שיניים. טוב. בסדר, אחר כך מרגישים טוב, אחרי שהדנטיסט עוזב אותך. אוקיי, אני אתן לך קצת לנוח. מי עוד? אנה. אני לא רואה טוב. אין לך כפיים? אני עובדת עם אייפון, אני לא רואה טקסט באמת. קצת. אוקיי. אנחנו נצטרך לפתור את הבעיה הזאת שהטקסטים לא ברורים. אפרים הציע לי שאנחנו נעשה PDF מהטקסטים, נעשה סריקה, ואולי אז הם יהיו יותר ברורים. אני מבטיח שננסה לסלק את הבעיה הזאת של טקסט לא ברור. הדבר הראשון שתלמיד שרוצה ללמוד שפה, שיהיה לו טקסט ברור, ולא יצטרך להילחם עם הטקסט. יעל עוד לא קראה. יעל, בבקשה. לא, אני מצטערת, אני לא מסוגלת לקרוא את הטקסט הזה. כן? גם לא את הטקסט בדפוס? יש לך בהודעות. שיהודית מצא? תסתכלי בהודעות. הוא לא מנוקד, הוא לא עוזר לי. נכון. זה נכון. זה בהחלט נכון. טוב, אז בלה היום עוד לא קרה. אם היא רוצה, נשמח להתקדם קצת. כן.
אז אמרנו, einzuhandeln dort russisches Heure und hat bescholem gich geschwind sich herausgerückt Schakitsch. שקי, כן? זה nicht das so geht. Eider, man hat sich herumgeguckt, הרויס, באמת קשה לראות. כן, אני גם לא רואה. הרויס רידר? הרויס צריוגן? הרויס ציוגן. הרויס ציוגן עם פונדות. אוקיי. 2-3 מילים ביידיש ואז תרגום. זה לא מופיע בטקסט ששלחתי. כן, יש נכון. קצת הבדלים, יש רציתי להגיד הבדל. לכם, יש קצת הבדלים בטקסט. כן. לא, לכן אנחנו על כל הצרות עוד ניכנס להשוואות, זה לא יהיה טוב. כן. כן. אוקיי, אז אחרי שהוא גמר לעשות את המסחר, הונהוד בשולם גיך גשווינד, שהוא התנדף, מה שנקרא. התנדף במהירות. איפה המילה התנדף ביידיש? גיך גשווינד, נעלם. לא. לא? עדיין לא קראת את המילה התנדף. תקראי עוד מילה. גיך גשווינד זיך הרויס גרוקט? זהו. זיך הרויס גרוקט. אז מה זה זיך הרויס גרוקט? הרויס זה הרויס, החוצה משם. נכון, ורוקן? רוקן, לא בטוחה. זהו. אני מדבר תמיד קודם כל על המשמעות הבסיסית הראשונה של המילה. רוקן... זה לנדנד. לא. רוקן, המשמעות הבסיסית, זה כשנגיד, יש לכם שרפרף, ואתם דוחפים אותו לאט לאט והוא זז, ואתם דוחפים אותו לאט לאט החוצה. רוקט עם הרויס. אתם דוחפים אותו החוצה. זיך הרויס גרוקט, הוא דחף את עצמו לאט לאט החוצה. למה לאט לאט? מכיוון שאם בהיותו במוסקבה, הוא היה מתחיל ללכת ברחוב מהר כדי לברוח, היו מבחינים בהתנהגות שהוא לא מקומי. אז הוא הלך לאט, וצעד אחרי צעד הוא דחף את עצמו החוצה. רוקן זה להזיז חפץ קצת עד שמוציאים אותו מהפריים, מהמסגרת. אבל יש מילים קודם. גיך גשווינד. גשווינד זה נעלם, לא? לא, גשווינד זה מהר מאוד. גיך וגשווינד זה אותם מילים. גיך זה מהר, גשווינד זה עוד יותר מהר. כן? גיך גשווינד, זאת אומרת, מהר in a hurry. במהירות רבה. נכון. אוקיי. אז עוד פעם את המשפט כולו. und בשולם גיך גשווינד זיך הרויס גרוקט. שקיץ'. איך הוא דחף את עצמו החוצה? שקיץ'. צורה אונומטופאית או אידיומטית להגיד ללא רעש בשקט. כן? אז הוא דחף את עצמו החוצה בשקט. ההמשך. אידר מנהות זיך ארום גקוקט. עד פה. אידר. לפני ש. זאת אומרת, הוא הרי פחד שיבחינו בו. אז לפני שמנהות זיך ארום גקוקט. תרגום? התרגום של המשמעות היא שלפני שהבחינו בו. כן, ותרגום מילולי של ארום גקוקט. הסתכלו סביב. כן, לפני שהסתכלו סביב והבחינו בו, כן?
מקוק זיכרום, זאת אומרת, אנשים בדרך כלל הולכים בדרכם, ומבטם מופנה למטרה שאליה הם הולכים. אבל אם הם היו מזיזים את המבט ומסתכלים מסביב, היו מבחינים בו. לכן הוא גיח גשווינד מהר מאוד, הוטר זיך רויז גרוקט. הוא דחף את עצמו, הזיז את עצמו לאט. אמנם, יש פה אוקסימורון, יש מין סתירה. אם אתה מזיז את עצמו לאט, אז איך אתה עושה את זה מהר? נכון. כן? הכוונה הייתה, ללא הפסק, הוא זז לאט לאט ללא הפסק, כדי להיחלץ ממצב מביך, לפני שיבחינו בו. אפשר משהו רק, פרופסור? תמיד. מצאתי במילון של ארכבי, מילה גשווינט, גם כן מהיר קל, מה שהופך את הגיח גשווינט, כמשהו חיש מהר בעברית, חיש מהר, מין ביטוי כזה. בדיוק. עכשיו, חיש מהר. עכשיו, מצד שני, אצל ארכבי זה כתוב גשווינט עם ת' בסוף, ופה עם ד', זה בד' צריך להיות, גשווינט. אוקיי. בד'. כן. ענייני הכתיב אצל ארכבי לא בדיוק נלמד מהם. אוקיי. כן. בלה עוד... הרויס צו יוגן עם פונדורט. כן. אידר מאוד זיכרום גקוקט, הוא הזיז עצמו החוצה לפני שהסתכלו מסביב, הרויס צו יוגן עם פונדורט, כדי לגרש אותו משם. עכשיו, הרויס יוגן, אנחנו מחלקים שתיים. מה זה יוגן? לזרז, לזרז, להאיץ. עכשיו, הרויס יוגן, להאיץ אותך החוצה, זה לגרש. כן? זה גם טרייבן זה לגרש, לא? גם טרייבן בא מלשון של להאיץ בהימה או סוס. מטרייבט אפר, נותנים לו מכה בשוט כדי שהוא ימהר. הטרייבן זה להאיץ כמו לסוס. יוגן זה להאיץ כמו לרדוף מישהו כדי שהוא יברח. אוקיי. כן. על ידי איום. מילא, דוס בנחנית אויסן. אוקיי, זוהי אמירה מאוד טיפוסית של מנדלה מוכר ספרים. הוא תמיד מסיים פסקה או אמירה ארוכה בדוס בנחנית אויסן. מה זה יכול להיות? זה ביטוי אידיומטי. דוס בנחנית אויסן. לא, זאת התכוונתי. נכון. עכשיו, האויסן, אמרנו שהאויס זה החוצה, לא לזה התחבצתי, או לא את זה רציתי לחבץ, להוציא ממני, כן? הוא אומר, מילא, זאת אומרת שיהיה, אמרתי מה שאמרתי, אבל לא זה עיקר, לא לזה התכוונתי. דוס בנחנית אויסן, זה מאוד אופייני למנדלה לסיים אמירה ולהגיד דוס בנחנית אויסן, שזה כמובן קריצת עין. קריצת עין, כדי להגיד, טוב, בסדר, עשיתי דיגרסיה אחת, סיפרתי לכם איזו תכונה, כן, בעבר של יהודים במוסקבה, אבל לא לזה אני מתכוון. אבל הוא ודאי התכוון לזה, שהוא רצה גם לתאר מה זה להיות יהודי ברוסיה, כן, וכולי. כל מה שהוא אומר, הוא מתכוון, רק שהוא בונה את זה כאילו הוא לא מתכוון ויש לו רק מטרה אחת, וזה להסביר איך הוא מציג את עצמו. מאוד מתוחכם, לדעתי מאוד מתוחכם. והאמת שמנדלה מוכר, אברמוביץ', ישב לו באודסה, ביחד עם אחד העם, וביחד עם ביאליק, וביחד עם דובנוב, בשנות ה-90 של המאה ה-19, והם היו חוג
של דיונים שהיו מתווכחים על כל מיני עניינים שעומדים ברומו של עולם של התרבות וההיסטוריה היהודית. ועליו כתבו בזיכרונות שלו, דובנוב, יש לו זיכרונות, והוא מדבר על מנדלה בישיבות האלה של החוג שלהם באודסה, והוא אומר, עם מנדלה לא יכולת אף פעם לרשום מה דעתו על שום דבר, כי כל פעם הוא שינה את דעתו. טוב, עוד משפט. רגע, איפה אנחנו? אוקיי. דרמית allein, aber ist man noch nicht Joitze. עד פה, תרגום. רגע, איפה? קצת לא ברור. זה ברור מאוד. אם אתם מחלקים את המילה דרמית, זה מתדם. עם הדבר הזה... עם זאת, כן. אבל אין לנו את זה בטקסט, אני חושב. אני לא מוצא את זה. אז כנראה זה עוד הבדל בין שני הטקסטים. בלה, איזה טקסט את מסתכלת? אני מסתכלת בדפוס, במה ש... כן, ופה אין את זה. מה שקיבלנו בדואר, במייל. אז את דילגת על כמה שורות, כי את היית דוס בינית אויסן, ומיד אחר כך נרישקייטן. נכון. רגע, יכול להיות, רגע. יש פה נרישקייטן? נכון, כן, נכון, צודק. נרישקייטן. אוברין מוסקבה, ביים פוניה? פוניה. בפוניה. פוניה זה ככה, היהודים קראו ככה לרוסים. לרוסים. זה שם גנאי. נכון. כן. Is heißt es Tage gewein. זאת אומרת, אצל... לא, הלאה. Das hat ihm verschafft in sein Winkel annommen und Covid. זה בדיוק מה שאמרתי קודם. עכשיו תראו, לפי התרגום. תנסי לתרגם, ואז אני אגיד למה מה שאמרתי קודם, מנדלה אומר את זה עכשיו. כמה מילים? אבל במוסקבה, אצל הגוי... מה המילה הראשונה? מה? נרישקייטן. נרישקייטן. שטויות. שטויות, כן? זה שטויות שהוא אומר דוס בניכנישטויסן, כן? ולא לזה אני מתכוון, הוא אומר שטויות, אני כן מתכוון. ועכשיו נראה למה הוא מתכוון. הלאה? במוסקבה, אצל הגוי, אצל הגוי, אצל האיוון, אצל הפוניה, כן. is heißt es Tage gewein. הוא אכן היה אצל הגוי. זאת אומרת, heißt es. זאת אומרת, כן. הוא כן היה. הוא כן היה. Das hat ihm verschafft in sein Winkel. Das hat ihm verschafft. Verschaffen, schaffen זה ליצור. ליצור, schaffen. Der בשפר זה אלוהים, היוצר. Das hat ihm verschafft, הקידומת פר, יצר לו הרבה, הפר מחזק את הייצור. זה יצר לו, das hat ihm verschafft, הסך כובד, in sein Winkel. in sein Winkel, זה ייצר לו בפינתו, מוסקבה זה מרכז העולם, זה עיר בירה, אבל הוא גר באיזה פינה בעיירה, כן? אז בפינה שלו, זאת אומרת, במקום הולדתו, דוסות עם פרשפט, הסך כובד, הרבה כבוד. הנומן וכבוד. שם וכבוד. כן. שם וכבוד. ולכן קראו לו מוסקבר. אני חייב להגיד... כן. כן, יהודים פשוטים לא היו זוכים לכבוד כזה להיות במוסקבה. זוהי מנטליות של יהודים מן העיירה, כן? שהשקפתו
מצומצמת, כן. אני זוכר שתמיד התווכחתי עם סבתא שלי, היא הייתה משתמשת במילה הזאת פוניה, ואני הייתי אומר לה שזה לא יפה. כמו שלא יפה שמקללים יהודים, זה לא יפה שכך אומרים על רוסים, אז מילדות אני זוכר את הוויכוחים האלה איתה. יפה. אז מה התרגום של פוניה, אם צריכים לתרגם את זה? זה גויים, פוניה זה גויים. אני יודע, אבל מאיפה באה המילה הזאת? אני לא יודע. אני גם לא יודע. או אם, סליחה, פוניה is גויים. כן. אבל למה פוניה? אני לא יודע למה. אוקיי. סיימנו את הזמן. נכון. סליחה? 7:30. כן, אני רק מסכם ואומר, זו מילה דרוגטיבית, כן? מילה של חוסר כבוד. נכון. טוב, 7:30. אני מבקש עדיין אותו דבר. לטובתכם, תנסו להעתיק ביד עמוד אחד של המחברת שלכם, תעזרו גם כן בטקסט היותר טוב, אבל תסלקו את האורתוגרפיה הלא טובה, בשביל זה היו לנו 12 שיעורים, אולי זה יעזור, וביחד עם אפרים אני אחשוב איך להציל אתכם מטקסטים לא ברורים, כן? תיתנו לי קצת זמן. אנחנו נפגשים ביום רביעי, כן? אפרים שלח לכם הודעה ב6. כמה הייתם היום בלעדיי? 6. כן. 6. כמה? 6 היינו. אז מי היה חסר? בריין. אדריאן. אדריאן זה לא... אריאן, לא בריין. אריאן. הוא לא הודיע למה. טוב. כדאי תמיד להודיע אם לא יכולים לבוא. אפרים, אתה שולח לכולם את ההקלטה, בהחלט. אז תשלח גם לו. בהחלט. אוקיי. בהחלט. אז תודה רבה לכם. אז סליחה, פרופסור, יש לי neue Buch, David Laser und der Brief zu Marc Chagall, sehr interessant. דוד לזר זה היה פולין, כן? כן. זה היה הוא כתב ז'ורנליסט. ספר על מרק שאגל? כן, מרק שאגל בריף. המכתבים של שנה, באיזה שפה? sehr interessante der Buch. באיזה שפה? ביידיש? לא. זה יידיש זה בריפן. זה יש פוטו, cool Brief von David Laser und Marc Chagall, אבל יש מתרגלת עם פולני. בשבילי יש קשה לראות בריף כותבת ביד. זה קצת קשה. כן. זה תורגם מפולנית. זה יש מתורגלת פולנית, נכון, אבל זה יש sehr interessante היסטוריה דוד לזר מפולין, זה היה מפולין בליטרטורה שרייבן, und יש פיצובסקי, בריף... פיצובסקי, אני הייתי בבית של פיצובסקי ב-1984, פיצובסקי היה משורר פולני שעסק הרבה בצוענים, בציגיינר. כן, נכון. The wife, אשתו? The wife of the פיצובסקי, יש, אני, I know her, she's my friend, the חברי שלי. החברה שלך? כן. היא חיה? כן, נכון, בוורשה זה ייחודי, בייחודי עם דה גטו, ורשאו גטו. כן, אני ישבתי בחדר העבודה שלו, ומאחורי הראש שלו הייתה תמונה ענקית של שיירה של צוענים, הקרטות שלהם וכו', ופיצובסקי תרגם
את יצחק כצנלסון לפולנית. כן, נכון, נכון, נכון. אחרי שמישהו תרגם לו את זה מיידיש בצורה שהוא יכול היה להעביר את זה אחר כך לפולנית ספרותית. כן, כן. טוב, אז תודה רבה לכם. תודה רבה, פרופסור. בבקשה, יום רביעי ב-6. תודה רבה. כן, כן, תודה. תודה, טוב. להתראות. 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 להתראות, ערב טוב. ערב טוב.